עכשיו אנחנו למחדל מצלמות המהירות. אחרי שהפרקליטות הורתה להקפיא את מתן הדוחות, אנחנו שואלים מה יעשה עם הדוחות והכנסות שכבר נשלחו. אנחנו צריכים לומר לכל אלה שיש להם כנס לשלם, קיבלו כנס, קיבלו דוחות, הם צריכים ללכת לשלם, הם לא זה, יש ריבית, יש הצמדה, יש את כל הדברים האלה, מה הם עושים? כל אדם שקיבל דוח, כפי ש... האמת היא שאין הבדל מהותי. אדם שקיבל דוח, יש לו על גב הדוח את כל האפשרויות שמנויות בפניו. יש כאלה שגם היום הולכים ומשלמים את הדוחות האלה כי הם מאמינים שהם נסו מהר או כי הם מאמינים במערכת. זו בחירה של כל אדם. אדם יכול להגיש בקשה להישפט ולהעלות את הטענות שם. לא, תשובה רעה. סליחה. אני לא אוכל לתת תשובה אחרת. לא, אז אני... לא, אז אני... כל עוד אין לי מידע אחר על... אבל בדיוק, מה הנקודת המות? אין ויכוח שיש בעיה עם האמינות. שאנחנו בודקים את האמינות. סליחה. נכון לרגע זה. אוקיי? אתה לא בודק אמינות אם זה אמין. עורך הדין תומר גונן, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב, לילה טוב. מזדעזע כשאתה שומע את הדברים האלה של ראש מדור ייעוץ וחקיקה באגף התנועה. אני פשוט בהלם, אני לא... אני הייתי עסוק היום קצת במצלמות, אבל אני כזה דבר עוד לא ראיתי. מה זאת אומרת? אתם חושבים שיש בעיה באמינות ואתם אומרים לבן אדם שאם הוא מאמין שהוא נסע במהירות הזאת שילך לשלם את הדוח, מה זאת אומרת, אתה זוכר מה נסעת, איזה מהירות נסעת בקטע מסוים לפני חודש וחצי, חודשיים? טוב, רק נאמר לצופן, עורך הדין גונן, שאתה בעצם עורך הדין שמוביל את התיק, שהוביל לכל הפרשה הזו שאנחנו עדים לה, שמעניינת הרבה מאוד ישראלים. וקודם כל, איפה אנחנו עומדים מבחינת תמונת מצב? העלה כאן באמת חבר הכנסת כבל סוגיה מאוד חשובה. מה קורה עם הדוחות, אחרי שהתבררה בעיית האמינות של המצלמות? אני קצת כועס על חבר הכנסת כבל, כי אנחנו היינו בכנסת מספר פעמים, ואנחנו התרענו, ואמרנו שכנראה יש בעיה עם המערכת הזו, ושמהר מאוד רצו. אני הבנתי שהוא דרש מהמשטרה עד מחר ב-12 להודיע לו מה עמדתם לגבי הדוחות. אני מקווה שהוא ייכנס דיון, יזמין אותנו כמי שייצג בתיק, ונסביר לו מה קרה כאן. לא יכול להיות שהכנסת, שהיא הגוף המפקח על המשטרה, לא תטפל בזה, וטיפול שורש, אני מתכוון. מה זה אומר? מה אתה מצפה? עד כמה הכנסת בכלל יש לה... מה מרווח הפעולה שלה כאן בכל הסיפור הזה? המצלמות אושרו על פי הבטחות של ראשי אגף התנועה. אני תחזור, אם אנשים ילכו וינברו בהיסטוריה, אז יראו שהגיעו אנשי אגף התנועה לוועדת הכלכלה והבטיחו שמרים וגבעות. תכניסו את המצלמות, תראו כבר את הירידה בתאונות הדרכים. אני מציע לכולם לקחת שקף, לשים את התקנת המצלמות בישראל מול כמות ההרוגים, אתה תתפלא להתאמה איך ככל שהיו יותר מצלמות בישראל, היו יותר הרוגים בישראל. אז לכן אני מצפה שהכנסת, כמו זאת שהעבירה את ההחלטה, תבוא לבקר את המשטרה, אם בכלל אנחנו צריכים את הדבר הזה. לדעתי לא. איפה בעצם, שים לנו את האצבע על הנקודה, איפה בעיית האמינות לשיטתכם בכל המצלמות האלה שהוצבו? אפשר לחלק את זה לשניים. הדבר ראשון שאנחנו גילינו דוחות שרכבים צולמו באותה שנייה במקומות שונים בארץ. זאת אומרת, במרחק של 4-5 קילומטר אחת מהשני. עכשיו, יש שתי אפשרויות. או שיש בעיית אמינות, כמו שהם בודקים, או שמישהו פיצח את תורת היחסות של איינשטיין למשטרת ישראל, ואנחנו כן. לא יודעים. הדבר השני זה אופן המדידה של המערכת. המערכת היא מערכת מאוד מסובכת, מאוד מיושנת, טכנולוגיה בעייתית. אני לא רוצה להיכנס לכל החלק הטכני, אבל... בעיקרון המערכת אומרת שככל שאתה נוסע מהר יותר ואתה פחות זמן על משטח המדידה נקרא לזה, היא מדויקת יותר. זה נוגד כל עיקרון פיזיקלי שאני מכיר. כשמעל כל זה מרחף אותו אישור שבעצם לא קיים של מכון התקנים, נכון? תראה, מכון התקנים, הנה, אנחנו, הם אמרו שאנחנו אינטרסנטים, הם מחזרים טענות ומפרסמים פרסומים מגמתיים. הנה, הטכניון ביצע בדיקה, סוף סוף בדיקה רצינית, לא אמר שהוא היה בניסויים שלא היו, והתגלתה הבעיה. האיש הזה שלכאורה ביצע את אותם ניסויים שלא היו, מועמד גם היום למנכ״ל, להיות מנכ״ל מכון התקנים. השופטת בילה גילור אמורה לאשר את השופט בדימוס בילה גילור אמורה לאשר את המינוי שלו, וכל אנשי מכון התקנים, לרבות יושב ראש הוועד הפועל אורי דורי, ידעו מהסיפור הזה והשתיקו. לכן אנחנו מצפים שיהיה בדיקה מערכתית של כל הסיפור הזה. כשאנחנו מדברים, אתה מזהה כאן איזשהו פוטנציאל לתביעה ייצוגית? אנחנו בכל זאת מדברים על כמה מיליארד שקלים בשנה כסף מהמצלמות האלה? עד לפני חודש הייתה תביעה ייצוגית בבית המשפט המחוזי בתל אביב. לצערי, באמת אני אומר לצערי, בית המשפט העליון, ואני מכבד את ההחלטות שלו, ואני חושב שהם לא ראו את התמונה הכוללת. כי כאן
כנראה לא האמינו שיכול להיות מצב כזה. אבל בית המשפט העליון בהלכה חדשה קבע שלא ניתן לתבוע תביעה ייצוגית, בכנס פלילי בתביעה ייצוגית. ולכן כנראה נסתם הגולל לתבוע את הכנסות האלה. ואין היום דרך להגן על אזרחים. ולכן שאלת השאלות שנשאלתי היום. מה עשו אנשים ששילמו את הכנס? אין לי אלא להגיד להם שאני משתתף בצערם וכנראה הכסף לא יוחזר. ומה ההצעה, למרות שההצעות של עורכי דין עולות בדרך כלל כסף, אבל מה ההצעה שאתה נותן למי ששואל אותך? מה לעשות אם יש באמת כנסות כאלה שצריך לשלם? אני לא כמו גברת ייעוץ וחקיקה מהדף התנועה, אני לא אגיד שהכל כתוב מאחורי הדוח. אני מציע לכולם כרגע לבקש להישפט, להשאיר מה שנקרא את הדוח בחיים ולהמתין להכרעה בתיק שאנחנו מנהלים באקו. עורך הדין תומר גונן, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה.